נראית כאן זוועה. אני אסרק את השיער דקה ואחזור לכם. שמתי שמן לשיער וסירקתי אותו כזה, שיראה כזה נורמלי. וואי, השורש פה מעצבן אותי, תסתכלו. הבייבי הוא פשוט כאילו קופץ ככה וזה מחריד, זה הורס לי את כל הלוק. יואו, טוב בסדר. אנחנו נתמודד עם משהו שגם ככה זה ירס מחר. כי מחר יש לנו שורס בכיתה A. אם אתם כאילו עולה לכיתה A, אז מתחילים שורס שחייה וזה. אני יודעת שחשבתם שאני יותר גדולה. כולם אומרים לי את זה תמיד. כל בן אדם שכאילו לא מכיר אותי, ילדים בבית ספר שלא מכירים אותי נגיד, תמיד אומרים, יואו, נראית אבל לבב, נראית זין, כי אני פשוט גבוהה, אני איזה 1.60 מטר. ואני בכיתה A. שתמיד, אבל אני לא הכי גבוהה. יש אחת שיותר גבוהה ממני, כי הוא נראה לי סנטים אחד, כי אנחנו יחסית באותו גובה, אבל אני טיפה יותר נמוכה ממנה. כן. אז מחר מתחילים לנו שיעורי שחייה בבית ספר. כאילו זה לבית ספר, זה לא שאני שמתי חוג שחייה, אני גם לא אוהבת כזה שחייה. אני אוהבת בריכות, אבל לא יודעת, אני לא מעריצה שחייה בכללי. אנחנו דקה דומיה ליופי. אוללה. עזבו אותי, קבלו את הלק. קבלו את האפל וואץ'. מי, אוללה. זה חיקוי זול של אפל וואץ'. של אפל. שון ספוט, קיבלתי אותו. אבל יש פה גם שיחות טלפון וזה, ועוד מה דברים מגניבים. הנה. ויש עוד שטיימרים. אוי. טלפון נכפה לי. טיימרים וכאלה. וזה מחובר לי לטלפון. נגיד עכשיו אני נכנס למצלמה. אני יכולה ללחוץ פה ואז זה יצלם לי דרך פה תמונה. הבנתם? אבל זה באיכות כזאת סבירה. כי זה שיומי. זה, אבל זה מספיק איכותי. אני רק תודו שחשבתם בהתחלה שזה אפל וואץ'. תודו, באמת תודו. חיפושים רבים מצאתי. טוב, אז קניתי אותו עוד פעם, נדיר ברמות, זה מבינים. הנה. כאילו נשאר בו טיפה, אז אני קודם מחסל אותו לחלוטין, ואז התחיל איתו. וקניתי משהו שהרבה זמן רציתי לקנות. אני מקווה שזה לא מתאים רק לשיער שעבר החלקה. שנייה, אני אקרא. אוקיי, הבנתי. זה מתאים גם לשיער שעבר החלקה וגם לשיער שבעצם נפגע מעיצוב חום, וזה אפילו כתוב פה. הנה, לשקם את השיער מהשימוש הראשון, הפורמולה העשירה שלנו מסייעת בחיזוק הזנה של סיבי השערה, יבש ופגום. שיקום נזקי עיצוב. בואו נריח רגע. בואו, איזה תמונה. וואו. Oh my goodness God! טוב, בואו נריח אותו. חמוד. כאילו, סתם, הוא לא רע. ריח ממש טוב, מצוין. אפילו נגיד. פשוט אני פחות אוהבת ריחות כאלה. אתם לא תבינו. זה ריח מאוד חזק. אני מקווה שהוא נשאר בשיער, כי בא לי שהוא יישאר בשיער. כן, הוא ריח טוב בעצם. ריח טוב, נדיר. הוא כאילו, יחזיק לי לפחות איזה חודש, כאילו, ייגמר לי אחרי איזה חודש. לא שאני שמה מלא, פשוט, אני לא צריכה לשים מלא. פשוט יש שיער מאוד עבה אז. לא מאוד עבה אבל, לא, כאילו עבה. אתם לא מבינים איך אני מתה על שיער דק, אתם לא מבינים. לא יודעת שזה לא בריא וזה לא טוב וזה לא סדר, תגידו, מה המשבר? עכשיו, אלה שיש להם שיער דק בקהל, יגידו, מה, לא, באמת, את לא רוצה. תאמינו לי שאני לא רוצה. תאמינו לי באמת שאני מתה על שיער דק, מתה. וואו, אז אני איך אני רוצה שיער דק? קיצור, אני אנסה אותה, לעדכן אתכם. מקווה שזה לא יהיה מאכזב כמו הספרי מגן חום של אלביב. שלחתי לכם את זה, העליתי לכם איזה סרטון.
וראיתי גם את זה של ארגניה, הרבה אמרו שהוא טוב, ואני מקווה שהוא באמת טוב. לא קניתי אותו, הייתי אמור לקנות אותו, ואז ראיתי את המסכה הזאת שכולם מדברים עליה, וזה אמרתי, מה, עדיף את זה כבר, כי כאילו, לא יודעת, נראה לי אני לא סגורה על השיער שלי. יש לי פה חלק, גלי, טלטלים. מה הלוז? גלי חזק, טלטלים. כאילו ככה זה השיער. הוא לא סגור על עצמו, אז אני באמת רוצה להבין מי הוא, מה הוא, וזה גם מתאים לטלטלים, אז בסדר. אני לא יודעת כל כך מה הסוג של השיער שלי, מישהו פה יודע בקהל, אני לא יודעת. חלק, גלי חזק וטלטלים מטולטלים ברמות. לא ברמות, אבל טלטלים. נראה לי שזה גלי חזק. לא יודעת, אבל פה משום מה חלק לי לגמרי, כאילו לא לגמרי, חלק גלי כזה, חלק אבל גלי חלש, כאילו חלק גלי נוטה לחלק, מוזר מאוד. אז הלכתי לכנסות, נעדכן אתכם, ואנחנו נתראה בלוגר. ביי.